אוקיי, אוקיי. מוכנים? צריך עזרה, אבל אני לא... מה העניינים? הבאתי לכם שיר מזוהים הפנים. לא זמר משהו, מי יודע מה? לא זמר כסית אותו זמר, נשמה אני. אני השם תמיד אתם האחד והיחיד. השם הוא שלנו, השם לא לבד. הוא בטח לא פרייר של... יפה אתם שרים. כל ערב בתשע אחרי החדשות יושב אני בבית וחושב מה לעשות. דופק איזה אמבטיה וגילוח ופן, קונה קופסה סיגרות, אני לא מאשר. אומר לבעל ויצה למד כל טוב, הופ, אני בדיזינגוף שיער רטוב. לוקח את האופניים, הולך לאסוף, אנואר ואחמד מחכים לי ברחוב. הולכים לסינרמה השעה שלוש, דפקנו כמה וויסקים ותפסנו ראש. החבר ואני קלות מאנטזים, יורדים באלגנט לרחבת הריקודים. רוקדת בחורה עם שערות לגלוש, הרבה על הידיים ומעט על הראש. היא שואלת, תן לי בבי מה שמך? מיד עונה ומבקש סליחה. אני רטוב במצח, מעט מתרגש, היא מוציאה סיגריה, לא תביא לי אש. אני מביא לגפור וליה לי חם, פתאום אני רואה שנסטרף לה השפה. היא אומרת לי, אשם, מה אתה עושה? אני מלצר בבית קפה. בשש אני לוקח את הילדה לישון, מנשיק אותה בלב ובאות הנשאר. היא לוחשת לי באוזן, ניפגש מחר. אבי הוא מועזין והמי המוכתר. אני נכנס לדיכאון ונהיה מאוחר. איך אנחנו שנינו מאותו הכפר? אנחנו שנינו מאותו הכפר. זה דודו, גבירותיי ורבותיי, דודו לוי, תן לי מלצר. שערים אני משגיח כשרות, לומד בישיבה, הנה שמדידנו חזר בתשובה. אני רבשם תמיד ואלוהים גדול, ואם יוצא השם הזו הכל יכול. אלוהינו ביותר ואני לא לבד, אלוהינו לא פרייר של אף אחד. אני אשם תמיד, אשם לא לבד, הוא בטח לא פרייר של האחד והיחיד. השם הוא שלנו, השם לא לבד. תודה רבה, אתם שרים מקסים.